ברוכים הבאים לאתגר 5. אני אלי, והיום נלמד על צירוף פיניארי של שני וקטורים. אתם זוכרים את הנוהג, כשהוידאו עוצר אתם עונים לשאלה. מוכנים? אז קדימה לדרך. נתחיל בתזכורת. אתם יודעים כי שני וקטורים השונים מאפס, 0 U ו-V, נמצאים על אותו ישר, או הישרים מגבילים, אם ורק אם קיים מספר אחד ויחיד t, כך שמתקיים שהוקטור v שווה ל-t כפול הוקטור u. ובפרט, נקודה t נמצאת על הישר a, b, a -B יש לנו פה נקודה t, אם ורק אם קיים מספר ממשי אחד ויחיד t כך שמתקיים, a,t, עכשיו פה, שווה ל-t כפול a,b, וקטור a,b. היום נכיר מושג חדש, צירוף ליניארי. אומרים שהווקטור a הוא צירוף ליניארי של וקטורים u ו-v, אם הוא ניתן להבעה בצורה הזאת, a שווה ל-T כפול הוקטור U פלוס S כפול הוקטור V, כאשר T ו-S הם למעשה סקלאריים, מספרים. חישבו על השאלה הבאה, אם הוקטורים U ו-V נמצאים על אותו ישר או על ישרים מקבילים, אלו מהטענות הבאות בנוגע לצירוף הליניארי A שווה ל-T כפול הוקטור U ועוד S כפול הוקטור V נכונות. התשובות האפשריות הן א', ניתן להציג את הוקטור A בצורה של K כפול U. ב', ניתן להציג את וקטור A בצורה של P כפול הוקטור V. ג', שלושת הוקטורים A, U ו-V נמצאים על אותו ישר או על ישרים מקבילים. ד', כל התשובות נכונות. עכשיו תורכם. הצלחתם? כל הכבוד. במקרה כזה, כל שלוש הטענות נכונות, ולכן ד' היא התשובה הנכונה. ואם הוקטורים u ו-v נמצאים על אותו ישר, או על ישרים מקבילים, אז u שווה ל-m כפול הוקטור v. הוקטור a שווה למה? שווה ל-t כפול u, ועוד s כפול v, וזה שווה למה? במקום u, t, הרי הוקטור u שווה ל-m כפול הוקטור v, ועוד s כפול v, ואז אנחנו מקבלים ש-t כפול m, נפתח סוגריים, נוציא את הוקטור v מחוץ לסוגריים, כפול t כפול m ועוד s כפול הוקטור v, שווה למעשה ל... איזשהו מספר כפול הוקטור v. נוכל לומר את אותו דבר אם נציב v, הוקטור v שווה ל-r כפול הוקטור u. וזאת אומרת ששלושת הוקטורים a, u ו-V נמצאים על אותו ישר או על ישרים מקבילים. עכשיו נוכיח את התכונה החשובה של צירוף ליניארי. כל צירוף ליניארי של שני וקטורים, וקטור u שווה ל-ab, וקטור v שווה לוקטור ac, הוא וקטור שנמצא במישור abc. הוקטור AM הוא t. כפול AB ועוד S כפול הוקטור AC. ואכן הוקטור AB0 הוא T כפול הוקטור AB, נמצא על הישר AB. והוקטור AC0, שהוא S כפול AC, נמצא על הישר AC. סכום הוקטורים, שהוא אלכסונה המקבילית, נמצא במישור ABC. איך נביע את זה? AM שווה ל-T כפול AB, ועוד s כפול AC, וזה שווה לווקטור ab 0 ועוד הווקטור ac 0. נראה שגם ההפך נכון. אם AB ו-ac הם שני וקטורים שאינם על ישר אחד, אז כל וקטור AM שנמצא במישור ABC הוא צירוף ליניארי שלהם וניתן להצגה אחת ויחידה, AM שווה ל-t כפול AB ועוד s כפול הווקטור AC. אם נקודה m אינה נמצאת על AB או LAC מבנה מקבילית שהאלכסון שלה הוא AM, ושצלעותיה מקבילות ל-AB ול-AC. כלומר, קיימים מספרים T ו-S, כך שמתקיים AB0 שווה ל-T כפול AB, והווקטור AC0 שווה ל-S כפול הווקטור AC. לכן במקבילית AB0, MC0 מתקיים שהווקטור AM שווה לסכום הוקטורים AB0 ועוד AC0, והם שווים למה? ל-T כפול הוקטור AB ועוד S כפול הוקטור AC. הצגת וקטור כצירוף ליניארי של שני וקטורים שאינם נמצאים על ישר אחד, היא יחידה. הוכחה של יחידות ההצגה ניתן לראות במצגת. מוכנים לשאלה עבורכם? קדימה. במשולש ABC נסמן את הוקטור AB כוקטור U, והווקטור AC כווקטור V. הנקודות D ו-E מקיימות את השוויונות האלה. הווקטור AD שווה ל-T כפול הווקטור AB. הווקטור AE שווה לשליש הווקטור U, ועוד חצי כפול הווקטור V. הביאו את הווקטור DE כצירוף ליניארי של U ו-V, שני הווקטורים. התשובות האפשריות הן מה? א', TE, e, הוקטור d שווה לשליש ועוד t כפול הוקטור u ועוד חצי הוקטור v. ב, הוקטור DE שווה לשליש פחות t כפול הוקטור u ועוד חצי הוקטור v. ג, הוקטור DE שווה לשליש כפול הוקטור u ועוד חצי so well, t כפול הוקטור v. וד, הוקטור d שווה לשליש כפול u פחות חצי t כפול הוקטור v. ועכשיו זה שלכם, תפתרו בבקשה. התשובה הנכונה היא ב' הוקטור DE שווה לסכום הוקטורים dA ועוד הוקטור aE. וסכום הוקטורים הזה שווה למה? הוקטור dA שווה למינוס t כפול הוקטור u ועוד, הוקטור aE שווה לשליש הוקטור u ועוד. חצי הוקטור v. זה שווה למה? למינוס t, אנחנו נוציא את הוקטור u מחוץ לסוגריים, ועוד שליש כפול הוקטור u, ועוד חצי הוקטור v. אני מקווה ששמתם לב שקיבלנו צירוף ליניארי של שני וקטורים. הוקטור u והווקטור v. אתם חושבים שניתן לדעת עבור איזה ערך של t הישרים DE ו-ac מגבילים? בוודאי, כדי שהווקטור DE, שהוא שווה לשליש פחות t כפול הווקטור u ועוד חצי הווקטור v, יגביל ל-v, בהצגה שלו לא יופיע הווקטור u. כלומר, נקבל שליש פחות t שווה לאפס, מה שאומר ש-t שווה לשליש. המשמעות היא שעבור t שווה שליש הישרים DE ו-ac מגבילים. <מח> אז מה למדנו היום? למדנו כי וקטור a הוא צירוף ליניארי של הוקטורים u ו-v, אם ניתן להביע אותו בצורה הזאת. a שווה ל-t כפול u ועוד s כפול v, כאשר t ו-s הם סקלריים. התעמקנו במשמעות הגיאומטרית של צירוף לינארי והוכחנו כי כל צירוף לינארי, לדוגמה AM, וקטור AM, שהוא שווה ל-T כפול הוקטור AB ועוד S כפול הוקטור AC, של שני וקטורים AB ו-AC, כאשר AB הוא הוקטור U ו-AC הוקטור AV, הוא וקטור שנמצא במישור ABC. וההפך. אם AB ו-AC הם שני וקטורים שאינם נמצאים על ישר אחד, אז כל וקטור AM שנמצא במישור ABC הוא צירוף ליניארי שלהם, שניתן להצגה אחת ויחידה, ממש ככה. הוקטור AM שווה ל-T כפול הוקטור AB ועוד S כפול הוקטור AC. וקטור שהוא צירוף ליניארי של שני וקטורים הוא למעשה אלכסון במקבילית במישור ABC. אז היום למדנו על צירוף ליניארי של שני וקטורים, מקווה שנהנתם, וניפגש בשיעורים הבאים. להתראות.